אני חושב שעריכת דין זה אומנות, זה כמו אומנות. אפשר להמציא את הגלגל בכל תיק, דברים מעניינים. סיפור אחד מעניין זה שככה, כשהייתי בתקופה מסוימת, שהייתי עורך דין, הייתי הרבה יותר צעיר מהיום, היה לי משפט בתיק גירושין, שהיה מתנהל בזמנו בתי משפט המחוזיים בתל אביב. המשפט הזה היה משפט מאוד מורכב, לא פשוט, שופט גם לא פשוט, והייתי בדרך לבית משפט המחוזי. כבר היה לי טלפון סלולרי באוטו, ואני נוסע לבית משפט, וכשקבעתי עם הלקוח, איזה שעה מראש, אם זה הלקוח או לקוחה, בדרך כלל היו אצלי לקוחות, בנות, נשים, שהצגתי, גם גברים. קבעתי עם הלקוח או בבית משפט, כדי לעשות ככה קפה במזנון לפני הדיון, לרענן את זיכרוננו. אני נוסע רגוע, אבל מה? משפט רציני וקשה. בדרך, קבל טלפון מהמזכירה, ממאיה, אומרת לי, בן שבת, מחכה לך כבר במזנון. אני אומר, מה? בן שבת? עכשיו, המשפט שאני נסעתי אליו זה למחוזי בתל אביב. אז היא אומרת לי, כן, בן שבת מחכה לך במזנון, בפתח תקווה. המשפט שלו. בן שבת, זה בפתח תקווה, זה מישהו שהיה לי, לקוח אחר שלי, שהיה לו אקדח ברישיון, כי הוא היה מאבטח, והוא רב עם אשתו, והוא התעצבן, והוא ירה באוויר. אז היה לו תיק בבית משפט פלילי בפתח תקווה, על איום על אשתו בנשק, וזה דבר חמור. ותיק היה קבוע להוכחות. והייתה טעות ביומן, וזה לא נרשם לי ביומן. עכשיו, מה אני אעשה? יש לי משפט במחוזי, ובן שבת, שזה החיים שלו, יש לו משפט פלילי בפתח תקווה. מה אני אעשה? מה אני אעשה? איך אני יוצא מהדבר הזה? אז מה, כמובן, לקחתי מיד ימינה, נסעתי לפתח תקווה, לבן שבת. אני בא אליו, לבן שבת, וגם לא היה לי אפילו את החומר. זה כתב אישום, זה חומר ראיות, כלום לא היה לי. מה אני אעשה? אמרתי לעצמי, אני אראה מה אני אעשה, איך אני יוצא מזה, אבל מה? יש דברים כאלה אצל בן אדם, אגב, אני ממליץ לכם הצעירות, שאם אתם נמצאים באיזשהו לחץ, תאמינו בזה שאתם בסוף תצאו מזה. לא חשוב, דניס אגב היא כזאת. היא יודעת שהיא תצא מזה. אמרתי, אני אצא מזה, לא יודע איך, אבל אני אצא מזה. לא לזה. בקיצור, אני לא ידעתי מה לעשות, ואז אני נכנס לזה, בן שבת, רואה אותי, היה בן אדם כזה, יחסית מבוגר, כבד כזה. חיכיתי לך שאתה תסביר לי, ואני עכשיו היה זה, מה אני אגיד להם? מה אני פה? לא ישבתי איתי, לא פה. אל תדאג, אני אומר לו, תעזוב אותי, אני מטפל בזה, אני יודע מה אני עושה. אל תדאג. עכשיו, בן אדם יש לו כתב אישום על איום בנשק, זה לא צחוק. עכשיו, אני רואה באולם שם 4 שוטרים, אשתו נמצאת שם, המאוימת, הילדים, כל אלה, מי הולך להעיד? אפילו את כתב האישום עם העדים אין לי, כל אלה עליי. כאילו, כל זה על הראש שלי. יותר גרוע מזה לא יכול להיות. כאילו, מה אני אעשה? ועכשיו, המונה דופק בזה, הוא מחכה לי שם, אני צריך, הלקוח במחוזי, שזה תיק גדול, ששם כן התכוננתי, ושם זה רציני, והמונה דופק. אני צריך עומד להגיע גם לשם. אמרתי לעצמי, מה אני עשיתי שהגעתי למצב הזה? איך אני יוצא מזה? והתובעת יושבת, מדברת עם העדים, טק, זה, מתכוננת, זה, מקום זה. הכל ככה, ואז יושבים באולם, ואני אומר לעצמי, איך אני יוצא מזה? מה אני אומר? אם אני אגיד את האמת, שהייתה לי טעות, לא טעות, תקלה, אז בן שבת התעצבנו את זה. שובר את הראש שלי, איך אני יוצא מזה? עכשיו לא היה לי גם את החומר, אמרתי לתובעת, איך הוצאתי תיק אחר, שמתי אותו על השולחן, שיחשבו שאני מחזיק את התיק, ואז אמרתי לתובעת שאני מבקש שהיא תביא לי העתק מכתב האישום, כי הוא אצלי, הוא לא קריא, הוא נמחק לי משהו. הם תמיד, יש להם הרבה פעמים, התובעים מביאים
יותר מאשר עותק אחד, אז הביאה לי עותק מכתב האישום. ואני רואה את הרשימת עדים, נהיה לי שחור בעיניים. אני מסתכל ככה, מחכים שהשופט יגיע. אז אני אומר לתובעת, סתם אתם מנהלים את התיק הזה. היא אומרת לי, מה זאת אומרת? סתם אתם מתעקשים. היא אומרת לה, מה? נראה לך שזה איים על, הבחור הזה איים על אשתו? מה, אתה לא ראית את החומר? ראיתי. אז מה את מתעקשת בחייך? אומרת, מה אתה מתכוון? מה תראה, עכשיו תראי מה יש לך פה, כל היום שלך פה, העדים האלה, אני אקרא להם את הצורה, אחד, תראי איזה שקרנים הם יצאו, אם לא היו באירוע, לא פה, לא זה. אני, תיק הזה מקומך, הייתי גומר אותו ב5 דקות. אמרתי, מה אתה מתכוון? אמרתי, בואי דקה בחוץ, נדבר. הוצאתי אותה החוצה, תגידי לשופט, מתעכבים כמה דקות, תקשיבי טוב, יש לי רעיון בשבילך. אנחנו נודה בזה שהוא פלט כדור, ירה בשטח בנוי כדור אחד, יקבל לזה עונש, ותסגרי את התיק. פלט כדור, בן אדם. נראה לך שהוא רצה לראות באשתו, אם שריב, שהיה הורג אותה. פליטת כדור, ירייה בשטח בנוי, ללא היתר. ונגמור את זה. תקשיבי, חבל הזמן שזה. שכנעתי אותה. השתכנעה, נגמר התיק, ירייה, אין לו עבר פלילי, מאדם מבוגר, ירי בשטח בנוי, קיבל מבחן בלא הרשעה, כאילו אפילו לא הרשיעו אותו, כי זו פעם ראשונה שהוא עושה עבירה, הבן אדם היה מבסוט, לא היה צריך להעיד בבית המשפט, לא זה וזה, ועוד היה לי זמן לשתות קפה בבית המשפט המחוזי עם הלקוח. וואו.